שלום לכולם, מורי ורבותיי, נדגים אחד מקורבנות הנשיאים של חודש ניסן, ואולי נסביר טיפה. ניקח את היום העשירי, שהוא מאוד מרתק. ביום העשירי נשיא לבני דן, אחי עזר בן עמי שדי, קורבנו קערת כסף אחת, 30 ו-100, משקלה מזרק אחד, כסף 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת, בלולב השמן למנחה כף אחת, 10 זהב מלאה כתורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים. בקר שניים, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5. זה קורבן אחי עזר, בן עמי שדי. ואז מוריי ורבותיי, אנחנו אומרים את היהי רצונים הנפלאים האלה שהתחברו על ידי בעל חמדת ימים, שזה כפי הנראה רבי בנימין הלוי, מתלמידי אריזל, שהוא מביא כל פעם דברים חריפים מאוד ומחודדים גם בקבלה, כן? קרואי רצון שתהיה חשובה ומקובלת קריאתנו בתורה, סדר קורבן הנשיא אחי עזר בן עמי שדי משבט דן, החתום בפרק האמצעי דהוד המלכות, שהרי כל השבטים הם כחלק מגוף אחד שלם, כן? חלק זה כנגד הרגליים, ידיים, לב, יסוד, כל הדברים האלה. ואז מתפללים תפילה, כן? כאילו השגנו אי רצון, שכאילו השגנו כל הסודות ושמות הקודש שיוצאים מראשי תיבות וסופי תיבות מקראי קודש אלה, נקרא את זה, ונשלמה פרים שפתנו ויעירו נעלינו ועל כל בית ישראל אחינו, כל ניצוצות הקדושה וכל האורות הקדושים הכלולים בקדושת זה השבט, ונהיה מלובשים בקדושת זה השבט, להבין ולהשכיל בתורתך וביראתך, יראת הרוממות לעשות רצונך כרצונך, כל ימי חיינו, אנחנו וזרענו וזרע זרענו. ואז יש וכשם שעמדת, ובוא נקרא, וכשם שעמדת להם לעמך ישראל בעת צרתם בארץ מצרים, ורבת את ריבם ודנת את דינם בזכות דן, הוא כבר רומז מבחינה דקדוקית לשונית, דנת, זה דן, את דינם בזכות דן, ככה בכל שבט הוא עושה, כן, המוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, הרם קרן משיח בן דוד עבדך. שימו לב, פה הוא אומר דבר הכי מיוחד מכל התפילות שלו, המיוחד ביותר, הרי אם קרה משיח בן דוד עבדך, הרי אנחנו עוסקים עכשיו בדן. בכל אופן, הוא מביא את דוד עבדך, אשר לקחת מזרעו של דן, מושלים עם אמו של דוד. יש כאן חקירה מאוד גדולה שעד היום לא מצאתי את כל התשובות אליה, מי שימצא אני אשמח מאוד. אמו של דן, על פי מסכת בבא מציעה או בבא בתרא, דף צדיק א' עמוד ב', דף צדיק א' עמוד א', אמו של דוד קראו לה ניצבת בת עדאל, והיא לא נמצאת בתורה, בתנ"ך. כל אמהות המלכים של מלכי יהודה נמצאות שם. חוץ מאמא של אחז, ועוד אחד, ודוד. למה לא יגיד מה אמו של דוד? אלא מה, הסתירו אותה. כי לא היה ברור מעמדו של דוד, הוא בכלל ממזר, מאיפה הוא, בין השפחה, בין ה... סוגיה שלמה, שדנו בפעם. באה הגמרא ואומרת, לא, תדע לך, הנה שם של אמא שלו ניצבת בת עדאל. כן? ויש לה אפילו רמז, אחד ה... בתהילים, מזמור ליום שלישי, מזמור לאסף, אלוהים ניצב בעדת אל. יש כן רמז לאמא של דוד, ככה טענו כמה מלומדים. ואז הוא אומר, כן, עם אמו של דוד, כלומר אמו של דוד שבט דן, כן, הגמרא שמביאה שיש שם את אחות של שמשון שקוראים לה נשיאן, ואימא של שמשון, שזה הצלל פוני, ואימא של אברהם שם, המתלאי בת קרנבו, כל הסוגיה שם, כן? אז הצד של דוד מצד האימא, כפי הנראה משבט דן. האבא, אנחנו יודעים כולם, שבט יהודה, ישי, אבל האימא, יש מסבירים שזה הגיוני מבחינה גיאוגרפית, שהוא, משבט דן, היה סמוך ליהודה. דן, אזור בית שמש, הגבול באזור בית שמש, בין יהודה לדן, גוש דן, כנגד הרי יהודה, כן? ושם, כן? אז
הגבוה שבשבטים, נאמר יהודה, עם הפחות שבשבטים. אתם זוכרים את המהלך הזה? העולייה ונחי שמח למתה יהודה, הוא עושה את המשכן, אבל איתו מי? סליחה, בצלל בן אורי בן חור למתה יהודה עושה את המשכן, אבל איתו מי מחזיק איתו? העולייה ונחי שמח למתה דן, הפחות שבשבטים, בני השפחות. כן, זה לא סתם, בני דן, דיברנו על זה פעם. זה חושים, יש אומרים שהוא היה שחום, ואימא שלהם בלהה הייתה כושית, כפי שאמר הרב מזוז באחד השיעורים. דברים מדהימים שצריך לחקור אותם. משפחת עם ישראל היא הייתה מיקרוקוסמוס של כל העולם. ארבע נשים לאיש אחד, שזה מין תמצית של כל הבריאה. אחת כזאת, אחת כזאת, צבע כזה, אופי כזה, סגנון כזה, כדי להשלים. ושבעים נפש ירדו, זה מיקרוקוסמוס, המשפחה שלנו, עם ישראל, זה התמצית של הבריאה, כן? לכן השכינה יורדת איתם לכל מקום. אבל פה הרחבתי באמת את הגבולות, זה העיר, הצונים האלה מאוד מלומדים, מאוד מיוחדים. כמה ש... מריצים אותם וקוראים אותם, יש לעיין בהם. בכל שבט, בכל יום, אם היה לי זמן את כל יום הייתי מנתח את זה. ידין בגויים מלא גוויות, מחץ ראש על ארץ רבה, שוב הוא מכניס את ידין שזה דן, שפט בצדק דלים והוכיח במישור לאן וארץ, מדבר על המשיח, שהוא בעצם מורכב משבט יהודה ודן, ויקה ארץ בשבט פיו, וברוח שפתיו ימית רשע, כן, הוא מביא למעשה את העניין של המשיח בכל אחד מהם, אבל אז הוא מדגיש, בנפתלי הוא אומר את הנופת צופים, המתיקות של התורה, ביששכר הוא אומר, נוקבה שכרך עם כל אלה שעובדים את השם, היינו שם, נפלא מאוד, מאוד מאוד. וגם מביא מקור כשלעצמו. הנשא שופט הארץ, השב גמול על גאים, לאסור מלכים בזיקים ונכבדיהם בחבלי ברזל, לעשות בהם משפט כתוב, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הריסיו, והייתה להשם המלוכה, כי שם ישבו כיסאות למשפט, כיסאות לבית דוד, וישמיע השם את הוד קולו, ונחת זרועו יראה, פסוקים מישעיה, פסוקים מתהילים, יהיו לרצון מפי והגיעו לבי לפניך, השם צורי וגואלי, לא רוצה להאריך בזה, יום י' בניסן, יום מאוד מיוחד, יום של, של, של דן. זה היום שבו עברו בני ישראל את הירדן. זה שליש חודשו, יש פיוט אצל האשכנזים, שליש חודשו, אמצע חודשו, יש כמה דברים שם על זה. אז זה י' ניסן שהוא כל כך מיוחד, שעם ישראל חצה בו את הירדן, כן? ראוי, ירדן זה, הפירוש של המילה ירדן זה יורד מדן. כל הנחלים זה ירדן, יורד מדן, ירמוך, משהו יורד, ירמות, ירקון. זה לא סתם הדברים האלה, לשוננו לשון קודש. מן הראוי שכל אחד יעיין בעיר הצונים האלה, הם נפלאים ביותר, הם קבליים גם, כי כל הגוף במרכאות של עם ישראל הוא כנגד, כן, כנגד צלם האדם, כן, יד ימין, יד שמאל, כמו שאמרתי בהתחלה, פרק הרגליים עם הפרקים שלה, ויש את הברית, את היסוד. כל זה כמין זיווג אחד שלהם של זכר ונקבה, צלם אלוקים עשה את האדם. אז בימים האלה עם הדבקות הזאת המדהימה של החודש הזה, נזכה בעזרת השם להיגאל, אמן!